אתה בווידאו, מה יש לך להגיד? אין לי מה להגיד. אין לך מה להגיד, אבל איפה הרצינים, אבי ממן וזה? אני אמרתי מראש, הוא אמרתי לו. מה אמרתי לו? שיא הרצינות, עזוב, הוא עם אשתו, נו בחייך. נו, זמן, גם אני משתים עם הבן. יש לו דברים טובים לעשות בלילה, אתה יש לך בן. עיניים דומות, שפתיים לוחשות